אהלן, אני עמית, מנהלת מכורי נינג'ה. הרבה שואלים אותי איך מורידים את הרשת נתזים. אז אני רוצה להראות לכם, זה נורא פשוט. יש לנו פה את התפס, אנחנו דוחפים אותו טיפה אחורנית. עם היד השנייה אנחנו פשוט מושכים את הרשת החוצה. עכשיו, בשביל להחזיר יש לנו פה מגרעת, אנחנו מניחים אותה פה ודוחפים חזרה, נשמע את הקליק, זה אומר שזה חזר למקום. עכשיו, אתם רואים, הרשת שלי הייתה בשימוש, אז היא פחות נקייה. אם אתם רוצים שהיא תהיה יותר נקייה, אפשר לשים אותה בתוך שקית עם מסיר שומנים. זה הדבר היחיד שאפשר לשים במסיר שומנים. לתת לו חצי שעה, ואז אתם תראו שאתם מקבלים רשת חדשה ונקייה. מקווה שעזרתי. אתם מוזמנים להיכנס אליי ליוטיוב, לאינסטגרם, לפייסבוק, לטיק טוק, לקבל עוד טיפים, עוד רעיונות למתכונים. נתראה.